שלום לכם. שמי דני בן גיגי, ואני מורה לעברית, להציג את עצמי כך. הייתי במשך כעשור ראש היחידה ללשון עברית באוניברסיטה של אריזונה, והתוודעתי מקרוב לאדם בשם מרק בילץ, הפסטור מרק בילץ, שהוא אחד הידידים הטובים והקרובים של מדינת ישראל ושל העם היהודי. אחת ממשימותיו המרכזיות בשנים האחרונות זה מלחמה עיקשת וחשובה ביותר נגד האנטישמיות ונגד כל סימניה, גם כשהם מופיעים אפילו לא בתנך אלא בברית החדשה, והוא חותר להציג כל דבר באמת, בקנה המידה האמיתי ובאמת המקראית שלא תמיד משתקפת נכוחה בברית החדשה. הוא תומך ישראל ידוע, והוא מרצה באופן קבוע, הוא נמצא במדינת וושינגטון, הפסטור מרק בילץ, ומרצה באופן קבוע במאות מקומות ברחבי המדינה, ברחבי העולם, וכן בתוכנית טלוויזיה שמוקרנת ויש מצופים לפחות ב-100 מדינות בעולם, at least 100 countries around the world. There's probably 300 cities in about 30 nations. Oh, 30 nations, okay. זה מה שהוא יודע, זה מה שאנחנו שומעים. הסיבה שאנחנו התכנסנו פה היום זה ספר חדש שהוא כתב, אבל זה לא בדיוק הספר, אלא מה שנמצא בבסיס הספר, סיבת הכתיבה. הולך להתרחש ליקוי חמה מסוג מאוד יוצא דופן, שהוא תכף ידבר עליו, בשמונה באפריל, בעוד מספר ימים. וגם באופן, אתה יודע, אם אנחנו בודקים היסטורית, ליקוי החמה עוד מימי קדם, וגם ליקוי הלבנה, סימלו משהו, איזושהי התחלה חדשה, איזשהו אירוע היסטורי, או משהו בקנה מידה גדול שעומד להתרחש, לכאורה. והפסטור מרק ידבר על זה היום. הוא גם עשה מחקר עמוק מאוד. עכשיו, זה לא עוד נביא שמנסה לכתוב ולספר דברים שיקרו, בודה אותם מליבו, אלא הוא עשה מחקר מדעי, pretty scientific research, באמצעות נאסא. הוא בדק את הדייטאבס שלהם, את מסד הנתונים, לפחות ב-5,000 השנים האחרונות. I think at least in the last 5,000 years you checked almost everything, yes, of all the eclipses, so כל ליקויי החמה וליקויי הלבנה, בעיקר אלה שנקראים ירח דם, מה שנקרא blood moon באנגלית. והאחרון, או זה שעומד להתרחש בעוד מספר ימים, הוא מאוד משמעותי על פי הערכתו ועל פי המחקר שהוא עשה. אני אציג בפניכם את הפסטור, שיספר קצת על עצמו, ובעיקר על עבודתו. Pastor Mark, a few words about your intention and your interest, in deep interest in this subject right now, the great solar eclipse that is about to happen on April 8th. To me, this is so significant. I don't know if you want to translate as I go. Yeah, עבורי זה דבר מאוד משמעותי. The reason why is because of when it falls on the biblical calendar. הסיבה לכך שליקוי החמה הזה מתרחש בדיוק על פי לוח השנה המקראי. Now we need to explain a little bit about you talked about it much. There are different calendars. ישנה מספר לוחות שנה. אנחנו יודעים על הלוח הגרגוריאני, אנחנו חיים על פיו בישראל ובארצות אחרות. זה אנחנו סופרים את החודשים, ינואר, פברואר וכדומה. יש את לוח השנה היהודי, נכון? החודשים שאנחנו מכירים, תשרי, חשוון וכו'. אבל המרק, פסטור מרק, מבחין בלוח שנה שהוא נקרא לגביו, הוא קורא לו לוח השנה האלוהי. What is the divine calendar? What is the significance of this calendar? Why are you just not calling it the Jewish calendar, simply? Well, because the Gregorian calendar that America uses... הלוח השנה הגרגוריאני, שארצות הברית, למשל, משתמשת בו גם בישראל,
is completely based on the sun only. מבוסס לחלוטין על החמה, על השמש. Iran also uses a solar calendar. גם איראן למשל משתמשת בלוח השנה השמשי. Now, the Muslims only use a lunar calendar. האסלאם משתמש בלוח השנה הירחי. But in Bereshit 1:14, God said he wanted a calendar based on the sun and the moon. בספר בראשית פסוק י"ד, אלוהים מזכיר את לוח השנה שמתבסס גם על הלבנה, על הירח, וגם על השמש, שילוב של שניהם. Which it then says for days, seasons, years, but that refers to the Moedim that you plainly see, the Shemitah year, the Jubilee year. ושוב אנחנו רואים שמה את השימוש במילים יום, שנה וכדומה, ואלה מתייחסים או יוצרים בסופו של דבר, אם אנחנו מחשבים אותם, את שנות השמיטה ואת היובלות, ואת, נכון? Right? The Jubilees. Yes. יובלות. The Chinese use a lunar solar calendar just like Israel. גם הסינים משתמשים בלוח משולב ירחי, של הירח ושל החמה ושל השמש. But it is not based on the biblical holidays, but the pagan Chinese holidays. אבל זה לא מבוסס על החגים היהודיים, המועדים, מה שהוא הזכיר כרגע, מה שהפסטור הזכיר כרגע, אלא מבוסס על חגים פגניים ששייכים להם. בלוח שנה יהודי שמשתמש, שמתייחס לשמש ולירח, שם נמצאים על פי העיתות החגים היהודיים, the Jewish holidays, basically. Yes, yes. And so, if I'm going to communicate to someone in another country, we have different time zones. If we're going to meet, we have to agree on what time zone. כן, אם אני צריך לשתף משהו כזה עם אנשים מארצות אחרות, אנחנו צריכים להגדיר מהו ה-time zone, מהו אזור הזמן שאנחנו מדברים עליו. Right. And so who is in charge of your time? Are you or your boss? מי אחראי לזמן שלכם כבני אדם? האם זה אתם או הבוס שלכם? Well, God, Hashem, is the boss and he gave us the calendar we are to use. Well, הקדוש ברוך הוא, אלוהים, הוא הבוס והוא נתן לנו את לוח השנה שעליו אנחנו מסתמכים ועל פיו אנחנו חיים. And he said the number one reason to use the sun and the moon is for signs. והוא אמר, וזה משפט חשוב ביותר, הפסטור משמיע את זה הרבה בתוכניות שלו, הוא משתמש בשמש, the sun and the moon, בשמש ובירח, כסימנים, signs. Exactly. What sign do the sun and the moon make other than an eclipse? איזה סימנים הירח והשמש מספקים פרט למה שאנחנו רואים, פרט לליקוי החמה וליקוי הלבנה? And this is why you only have a solar eclipse on a new moon. לפיכך, ליקוי חמה יכול לקרות solar eclipse on a new moon. Only. לכן, ליקוי חמה יכול להתרחש רק בעת שהלבנה היא במלואה. The reason being, God wanted to communicate with Israel so they would know he's speaking to them if there was a solar eclipse like on Rosh Hashanah. אלוהים רוצה לתקשר קודם כל ומעל הכל עם ישראל, והוא רוצה להגיד להם say it again, please, the last sentence. That's why the eclipse has only happened on the new moon, which is the beginning of the month. So that's why he had it happen that way, that they were based on the new moon. לכן זה בוסס על הירח במלואו, וזה כך גם ראש השנה, למשל. And ראש השנה, what happens? It's a new moon. בדיוק, ראש השנה הוא זמן שהלבנה היא במלואה, ירח, the full moon, right? No, the new moon. No, במלואה. Sorry, אני הפכתי את המושגים. No, you only have a
a solar eclipse on a new moon. כן, ליקוי חמה נמצא כשיש ירח חדש. New moon, in other words, basically just beginning. The first day of the month. The first day of the month. How much you see from the moon on that day? Just a little bit. It's Rosh Chodesh. זה תחילת, תחילת החודש, right? The beginning of the month. Yep. ואנחנו רואים רק קטע קטן מהירח. זאת אומרת, היא לא במלואה, היא רק מתחילה. You can only have a complete total lunar eclipse in the middle of the month on the 15th. A total? Complete, however you say it, lunar מלא. Eclipse כן, יכול... on the middle of the month. כן, ליקוי חמה, סליחה, ליקוי לבנה, lunar eclipse, right? Yes. ליקוי לבנה, מלא, a full, yes. Complete, only in the middle, רק באמצע, במחצית החודש. Which is why he put the Jewish holidays of Passover and Sukkot on a full moon, so when they see a complete lunar eclipse on those holidays, they know God is trying to talk to them. לכן החגים כמו פסח, and ראש השנה, וסוכות, סליחה, המועדים, פסח וסוכות נמצאים תמיד באמצע החודש, in the middle of the month, right? Yes. באמצע החודש, כאשר הלבנה היא במלואה, ולא כמו שאמרתי קודם. ואז יודעים, אפשר לדעת, שאלוהים בחר את זה כסימן ואות למועד שעליו אנחנו מדברים. And so, solar lunar eclipses only at the beginning of the month, lunar eclipses only at the middle of the month. ליקויי חמה, in the beginning of the month, right? Solar eclipses at the beginning, lunar eclipses in the middle. ליקויי חמה, תמיד בתחילת, בתחילת החודש, in the beginning of the month, yeah. וליקויי לבנה, תמיד באמצע החודש. Exactly. Now, NASA records 12,000 lunar eclipses and 12,000 solar eclipses over a 5,000 year time period. NASA חקרה וסימנה 12,000, 12,000 ליקויי חמה במשך 5,000 השנים האחרונות, 5,000 years, ו-12,000 ליקויי לבנה ב-5,000 השנים האחרונות. You can only average one total lunar eclipse in a year and a half over those 5,000 years. הממוצע הוא של ליקוי לבנה, solar or lunar? Both. Solar lunars, you can only have one every year and a half. Yeah. ליקוי חמה מלא, a full solar eclipse or any? No, just any. Yeah. ליקוי חמה וליקוי לבנה, ליקוי ירח, מתרחש בממוצע אחת לשנה וחצי. Every year and a half. Okay. Of those 12,000, you can only have one total lunar eclipse in a year and a half, and one total solar eclipse in okay. a year and a half. מ-12,000, רק אחד, רק ליקוי חמה מלא וליקוי לבנה מלא, מתרחש אחת לשנה וחצי, right? Right. Only one total and only one lunar every year and a half based כן. on 5,000 years, that's כן. the average. וזה מבוסס על ממוצע שבודקו אותו אחורה במשך 5,000 השנים האחרונות. I noticed there were four total lunar eclipses in 2014 and 2015 within a year and a half. So you only average one, but I saw there were four total lunar eclipses in just a year and a half. מבדיקה שהפסטור ערך, הוא מצא שהיו four, right? Mm-hmm. Okay. In a year and a half, and you weren't supposed to get one. כן, היו ארבעה ליקויים במשך שנה וחצי במקום אחד שזה הממוצע של 5,000 שנים האחרונות. זאת אומרת, יש פה חריגה משמעותית מהממוצע הרב שנתי שהתרחש במשך 5,000 השנים האחרונות, כאשר ארבעה ליקויים מתרחשים בשנה אחת במקום באחד. Yes. And I noticed when I put it on the biblical calendar, וכשהוא הניח את הליקויים האלה בחפיפה ללוח השנה המקראי, the four total lunar eclipses in a row fell on Passover Sukkot within a year and a half.
ארבעת הליקויים האלה, הליקוי החמה או ליקוי הלבנה, נופלים על חג הפסח ועל סוכות לסירוגין. פסח, סוכות, סוכות, פסח. And so I wanted to find out that when was the last time this happened, since this is so astronomical. לכן הפסטור רצה לגלות מתי זה קרה בפעם האחרונה, אירוע אסטרונומי בקנה מידה כזה יוצא דופן. Because I knew God said he created these eclipses for signs on the feast day. כי הוא יודע על סמך ספר בראשית, on Genesis, שאלוהים יצר את הסימנים האלה, יצר את הליקויים האלה כסימנים. סימנים למה? Signs for what, Pastor Mark? War. מלחמה, במילה פשוטה. And they say the moon speaks of Israel and the sun speaks of the nations. ונאמר ש the moon speaks of Israel. הירח מדבר או מתייחס לישראל, וכאשר השמש מתייחסת לעמים אחרים. So when I did the research to find out when was the last time we had four total lunar eclipses in a row, וכאשר הוא עשה את הבדיקה, מתי מתרחשים ארבעה ליקויים כאלה, אחת אחרי השני, הוא מצא, With war in Israel, עם מלחמה, שמסמנים מלחמה בישראל, הוא מצא, you found, In 1967, during the six-day war. ב-1967, בזמן מלחמת ששת הימים. The time before that was during the 1948-1949 independence war. הליקוי לפני זה היה ב-1948, בעת מלחמת העצמאות. 48-49. מלחמה לא הייתה רק בשנת 48, היא משיכה עוד בשנת 49. Yeah. And the time before that was right after 1492 when all the Jews were expelled from Spain. והפעם לפני כן הייתה ב-1492, בזמן שפרדיננד ואיזבלה, מלך ספרד, גירוש ספרד קרה ב-1492. And then I went clear back to 70 AD when the temple was destroyed. ואז הוא הלך אחורה לשנת 70 לפני הספירה. Yep. No, AD. 70 CE. Common era. Yeah, when the temple was destroyed. Right, right. בשנת 70 לספירה, כשבית המקדש נחרב, 70 AD, yes. That was when the temple was destroyed. Like 70 years after they start counting the years or backwards, right? Yeah, right, right. Yeah. כן, בשנת 70. Open to page 40. אוקיי, נפתח פה ברגע בעמוד 40. In my new book, America at War 2024, I also talk about wars coming to Israel. בספר שלו, אמריקה במלחמה, הוא מדבר על מלחמות שמגיעות לישראל ונוגעות בישראל. And then you're going to say this in Hebrew. But I noticed, look at these eclipses that happened around the temple's destruction. You have in 69 AD a lunar eclipse on Sukkot, followed in March of 70 a total solar eclipse on Nisan 1. כן. And go through all of these, look at when they occur. כן. כן, בתאריכים אנחנו רואים what is 10/18/69? The year 69. There was a that is a date, October. But what is 10/18? October 18. Oh, you put October. Yeah. באוקטובר, ב-18 באוקטובר 1969 היה ליקוי חמה, ליקוי לבנה, חלקי, וזה נפל על חג הסוכות. ב-30 למרץ 1970 היה ליקוי חמה חלקי, וזה קרה בניסן 1. And what is ניסן 1? The same date as this eclipse of October. בדיוק כמו ליקוי החמה שעומד להתרחש עכשיו. ב-14 לאפריל 1970 היה, what is the penumbral lunar eclipse? Penumbral. Kind of another word for a different type of a partial. שזה גם לוח, זה גם ליקוי חמה חלקי מסוג מסוים, וזה מתרחש בפסח, בחג הפסח.
עכשיו בתשעה באב, תשעה באב שזה חורבן בית המקדש. Yep, זה קרה, well, of course, it happened. Just looking at the eclipses, they're all around, the temple was destroyed. זה גם קרה כשבית המקדש הוא חרב. והנוסף, ב-23 לספטמבר 1970, היה annular. Annular is the... It's a little bit smaller. זה ליקוי חמה שהוא קצת קטן יותר, וזה קרה שוב בראש השנה. ב-10 לאוגוסט 1970, היה שוב ליקוי חמה, ליקוי לבנה חלקי, ששוב קרה בסוכות. וכך גם ב-14 לשלישי, למרץ 1971, היה ליקוי, 1971, right? Yeah. היה ליקוי חמה, ליקוי לבנה חלקי, וקרה בחג הפורים. ושוב, ב-20 למרץ 1971, היה שילוב, hybrid, ליקוי חמה וליקוי לבנה, both of them at the same time in that year, right? Right, but they only happen once every 10 years. וזה קורה בדרך כלל רק אחת ל-10 שנים, וזה שוב קרה בניסן, באחד בניסן. And what's so special on Nisan 1? Exactly. זה היום שזה קרה. ועוד ב-12 לספטמבר 1971, שוב היה ליקוי חמה וליקוי לבנה מעורב, וזה קרה בראש השנה. עכשיו, we know how important Nisan 1 is and Tishri 1. אנחנו יודעים כמה חשובים התאריכים של האחד בניסן והאחד בתשרי. א' בתשרי וא' yeah. And according to NASA, over 5,000 years, these only come every 10 years, and here they happened within 6 months on Rosh Hashanah and Nisan 1. ועל פי, על פי NASA, על פי החקירות והמחקרים של NASA, שילוב כזה יכול לקרות רק אחת ל-10 שנים, והנה הם קוראים פה, הם מתרחשים כאן פעמיים, twice in one year. Within 3 months, 6 months. סליחה, פעמיים במשך 6 חודשים, שזה דבר שיש לו חריגה סטטיסטית יוצאת דופן, מבחינה אסטרונומית ומבחינה סטטיסטית. These are astronomical odds. כן, אלה... דברים יוצאי דופן מבחינה אסטרונומית. הם כנראה מעידים על משהו, וזה מושא החקירה של הפסטור מרק. So my point is, eclipses are warning signs on the biblical holidays for Israel and the nations. לכן, הוא מבין מתוך החקירה ההיסטורית והחקירה המדעית גם, האסטרונומית, שליקויי חמה וליקויי לבנה מעידים על התרחשויות היסטוריות בקנה מידה גדול. Like you're speaking about wars, yes. For instance, right? Yes. מלחמות למשל. Of the 12,000 eclipses, most of them aren't even significant. It's the ones that fall on the biblical holidays. מתוך 12,000 ליקויי החמה of the 5,000 years, twelve, right? Yeah, of the 12,000 eclipses, right. Solar and lunar over in 5,000 years, yeah. Most of them, who cares? כן, מתוך 12,000 ליקויי החמה ב-5,000 השנים האחרונות, רובם היו חסרי משמעות. הם חסרי משמעות כי הם לא נופלים על, תקופו, על חגים מסוימים. אבל המיוחדים, they're only 8, right? Of what? They're falling on Jewish holidays, yeah, right? Yeah, they're all falling on Jewish holidays. The ones that fall on Jewish holidays are the ones we need to pay attention to. Okay, על פי דעתו, הליקויים, ליקויי החמה וליקויי הלבנה, שנופלים על חגים יהודיים, אלה הליקויים המיוחדים שצריך לשים אליהם לב. So now we see how the importance of solar and lunar eclipses are when they fall on the holidays. לכן, אנחנו צריכים להתבונן ולהבין כמה חשוב לראות את הליקויי החמה וליקויי הלבנה שנופלים על החגים היהודיים. Now, או מתרחשים בחגים היהודיים. Sorry. Now, in understanding the seventh year or Shemitah year, כשאנחנו מבינים את המשמעות של השבע שנים או מה שאנחנו קוראים שנות השמיטה, if the Hebrew year is divisible by seven, it's a Shemitah year. Visible by seven? Divisible. Oh, אם השנה העברית היא מתחלקת לשבע,
זאת אומרת, זה קורה בשנת, זאת שנת השמיטה. And the jubilee year is every 50 years. ושנת היובל היא כל אחת ל-50 שנה. So if the Hebrew year is divisible by 49, you know the next year is the jubilee year. ואם השנה העברית היא מתחלקת ל-49, אנחנו יכולים להקיש מתוך זה או להבין מתוך זה שהשנה שבאה אחריה היא שנת יובל. Leviticus 25 says the year of jubilee is to be proclaimed only on Yom Kippur. בספר ויקרא כ"ה ויקרא כ"ה אומר ש say it again the... You can only proclaim the year of jubilee on Yom Kippur. שאפשר להכריז על יום היובל ביום כיפור. The last jubilee started on Yom Kippur of 1973. היובל האחרון, שנת היובל האחרונה, קרתה ביום כיפור ב-1973. מלחמת יום כיפור, the Yom Kippur War. Exactly. The very first day of the Yom Kippur War was the same opening day of the Jubilee cycle. היום הראשון לפרוץ המלחמה, מלחמת יום כיפור, הייתה בדיוק ביום הראשון של פתיחת מחזור היובל הבא. זאת אומרת, היובל זה 50 שנה, it's 50 years, and that was the day, זה בדיוק היום הראשון של פתיחת מחזור היובל של 50 השנה הבאות. זה עד כמה משמעותי היה, הייתה המלחמה שנפתחה בערב יום כיפור. And the 1967 Four Blood Moons telling us it was war because the 67 war was also a warning that the Jubilee would begin on Yom Kippur. Oh, we need to say it slower because okay. I need to follow. Okay, okay. The Four Blood Moons in 67-68. ארבעת האירועים שנקראים ירח דם. ראיתם את זה? בזמן כזה יש ליקוי, it's a lunar eclipse, again, right? The total, the four in a row, total כן. lunar eclipses were during the 67 war. כן. ארבעה ליקויי לבנה שקוראים in a row, אחד אחרי השני, they are the significant, how did it relate to the 6-day war? That happened, the four blood moons war happens during the 6-day war. כן. Four of them during the 6-day war? In a year and a half, there were four of them, and they happened during the 6-day war. כן, באותם אירועים שמתרחשים אחת לשנה וחצי, היו ארבעה ליקויי חמה, שהם נחשרים ירח דם, שקראו והעידו על הקשר שלהם למלחמת ששת הימים. And they also, in addition to identifying these blood moons as war in Israel, that time, they also were a warning of the Yom Kippur War 7 years later. ומעבר להיותם מסמנים את ה שבאים ביחד באותו זמן עם מלחמת יום מלחמת ששת הימים, הם גם סימנו את ההתרחשות של מלחמת יום כיפור מספר שנים אחרי זה. Then we had the four blood moons in 2014-2015. ושוב ראינו את four in a year and a half. היו שוב ארבעה אירועים של ירח דם what year? In 2014-2015. בשנת 2014-2015 was a warning of the October 7th war, which was the last day of the 50-year cycle. וואו, שהם היוו את העזרה לסיום של ה-50-year cycle. From 73 to 2023. Yeah, מ-1973 עד 2023, הם סימנו את ההתראה למלחמת השבעה באוקטובר, מלחמת חרבות ברזל, שהתרחשה בשנה שעברה בשבעה באוקטובר. So in 2014-2015, God gave a warning to Israel about the October 7th war. לפיכך, בשנת 2014 ו-2015, אלוהים, על פי דעתו, נתן אזהרה לישראל על המלחמה שעתידה להתרחש
7 years after, right? Yeah, I mean, 7 years לאחר מכן. 2015, 7 years, 2022, 2023. 23, yeah. ב-2023, באוקטובר. Now, that was the end of a jubilee or of a... Yes, yeah. See, 20, that's 50 years later. And Simchat Torah... It's the end of jubilee? The 20... Okay, you have 20... 1973 plus 50 is 2023. נכון. Which is נכון. When October 7th 1973 ועוד 50 נותן לנו בדיוק את שנת 2023, וזה בדיוק שנת היובל, זה בדיוק יובל. It's 50 years after, right? Exactly. 73 and 50 is 2023. זה באמת שילוב מדהים שהוא מדבר פה, הוא חוקר פה את, היובלו, את היובלות ואת ה, את השנות שמיטה, וזה הכל מסתדר בצורה מדהימה ומשתלב בצורה מדהימה בקונסטלציה האסטרונומית. 50 שנה אחרי, ותראו, אנחנו חווינו את זה, רובנו, לא כולנו, אני אישית כן, את שתי המלחמות האלה. מדהים, amazing. The Jubilee cycle is bookended with war. So, היובל האחרון שחווינו בחיינו, הוא, משני הקצוות שלו נמצאת מלחמה. מלחמת יום כיפור בקצה ההתחלתי, ומלחמת חרבות ברזל, שהייתה הטראומה הגדולה למדינת ישראל ולעם היהודי, בקצה השני של היובל. Pretty amazing. It is. It's pretty astronomical. Amazing. Yes, it is. Because the four total lunar eclipses only happen every year and a half, and both times they were four in a year and a half. כאשר ארבעת הליקויים האלה שמתרחשים על פי נאסא רק אחת לעשר שנים, once in 10 years, right? אחת ל- once in a year, אחת לשנה וחצי. And here you have four in a year and a half. ופה יש ארבע פעמים שזה קורה, ארבע פעמים שזה קורה בשנה וחצי. But increase the odds. They're also on the Jewish holidays. וכדי להגביר את ה, את ה, את הסטייה הסטטיסטית, או איך שנקרא, הסיכויים המוזרים האלה שזה קורה, how many times? They're four in a row, there's no partial or penumbrals in the middle, and they all fall on biblical holidays. וכאשר כל הארבעה האלה, הם נופלים תמיד על החגים היהודיים. So, you know, the odds are astronomical to have them be four in a row in a year and a half fall on Jewish holidays and signify war that is coming. כן, הסיכויים האסטרונומיים פה הם פשוט מדהימים, שקודם כל להכיל את ארבעת הליקויים האלה, כן? אחד אחרי השני, וזה לא ליקויים חלקיים, זה יותר full eclipses, right? Yes. ליקויים מלאים שקורים אחד אחרי השני בתקופה קצרה כל כך, בניגוד לסטטיסטיקה הרגילה של 5,000 בשנים האחרונות, וגם כשזה נופל בדיוק על חגים יהודיים, תמיד באותה צורה, וגם כן מסמן, וגם מעבר לזה, שזה מסמל את מלחמות ישראל החשובות האלה, זה פשוט יוצא דופן בצורה מדהימה מבחינה סטטיסטית ומבחינה אסטרונומית. Now I want to talk about what's coming over the next 2 years. וכעת הוא רוצה לדבר על, הפסטור רוצה לדבר על מה שעתיד להתרחש על פי זה במשך השנתיים הבאות. So, ושוב אני מזכיר, הדברים האלה הם לא בגדר נבואה. Once again, I want to say, this is not prophecy. Exactly. זה קריאה של תהליכים היסטוריים תוך כדי שימוש במדע האסטרונומיה שהוא מוכח ומסופק על ידי נאסא. I want you to look at, let's start with just the solar eclipses for a moment on the left bottom. There. Here. There. Yeah. Oh, page 108. On page 108, I want them to know there are four solar eclipses that are coming in the next 2 years that fall on Nisan 1, Tishri 1. Okay, in the next how many years? Two. Next 2 years. בשנתיים הקרובות יהיו שני אירועים, two eclipses, right? No, four solar eclipses. Okay, סליחה. ארבעה ליקויי חמה שקורים
And מתי הם מתרחשים? When they are happening? In April 8th. בשמונה באפריל. ב-1 בניסן, באלף בניסן, ובאלף בתשרי. So they're going to fall on Nisan 1, Tishri 1, Nisan 1, Tishri 1. בסדר כזה, הם נופלים על 1 בניסן, אלף בניסן ואלף בתשרי. אלף בניסן, אלף בתשרי. כל ארבעתם. And then there are 4 lunar eclipses. אוקיי, ויש גם, ויהיו גם 4 ליקויי חמה, סליחה, ליקויי לבנה. And they fall on Elul 15, the month of repentance, and Purim, the next 2 years in a row. והם קוראים ב-15 באלול, תצבע, yeah. Elul 15 and Adar 15. Elul 15, Adar 15. אוקיי, כן, ב-15 באלול וב-15 באדר, ב-14 באדר, אדר 14, no? Yeah, that's the middle of the month. That's the כן, פורים, במחצית החודש, בדיוק. שניהם, כן. And so here is what I see this meaning. וכאן אני רואה את המשמעות, הוא אומר. The total solar eclipse that's happening on Nisan 1. כלל ליקויי החמה שמתרחשים באחד בניסן, באלף בניסן. Falls over the United States going from Mexico up through Canada. יפלו על, יקרו בארצות הברית ובמסלול שמתחיל בארצות הברית ומסתיים בקנדה. Is the one that falls on Nisan 1, very important date. וזה הולך לקרות באחד בניסן, באלף בניסן, התאריך חשוב ביותר. Will intersect a total solar eclipse that crossed from Oregon through Carolina from the west east coast. והוא מצטלב עם solar eclipse, עם ליקוי חמה אחר שמתחיל באורגון, מדינת אורגון במערב ארצות הברית, and ends where? Off the east coast, goes off the east coast. משתרע משם, מדינת אורגון במערב ארצות הברית, לחוף המזרחי של ארצות הברית. So we have the 2017 eclipse going east to west, and we have the 2017 total solar eclipse went east to west. כן, ליקוי החמה של 2017 עובר ממערב, from west to east, right? Yes. עובר ממערב למזרח, yes. And the 2024 eclipse coming up is going south to north. וליקוי החמה של 2024, עכשיו, in April 8th, right? April 8th. כן, בשמונה באפריל הקרוב, הולך לקרות מדרום לצפון, from south to north. Right. And it intersects the one that went 7 years ago. והוא מצטלב מבחינה גיאוגרפית עם עם המסלול של ליקוי החמה שקרה לפני 7 שנים, 7 years ago. Yes. And it forms an X. והוא יוצר צורה של X. And the X was the ancient letter Tav. ואם אתם מכירים את הנושא, הוא מתייחס פה לאלף בית העברי הקדום, מה שנקרא כתב דעץ, עוד לפני העברית התפתחה לצורה שאנחנו מכירים כיום, האות תו היא נראתה כמין צורה של צלב. שני פסים חוצים אחד את השני. And tav means sign or mark. והמילה תו בעברית משמעותה באמת סימן. And has a numerical value of 400. והערך המספרי שלה הוא 400. הספרה תו, אתם יודעים, היא 400. שין, זה 300 וכדומה, yes. How can you have an eclipse when the moon is so small and the sun is so big? איך ייתכן שיהיה ליקוי חמה, solar eclipse? Yeah. שיהיה ליקוי חמה כאשר הירח הוא כה קטן, הוא באמת קטן מאוד, וכאשר השמש היא כה גדולה. איך ייתכן שירח שהוא כה קטן יסתיר שמש שהיא כה גדולה? How? Well, according to science, על פי המדע, think of it this way, would a one story building hide a 400 story building? האם ייתכן שבניין בגובה של קומה אחת יסתיר בניין בגובה של 400 קומות?
It's like my thumb can cover your whole head. כמו שהאגודל שלי יכול להסתיר את כל הראש שלך. It's size and distance. זה מרחק וגודל. When God said he created the sun and the moon for signs, כשאלוהים אמר שהוא ברא את השמש ואת הירח כדי לשמש כסימנים, it referred to אותות, the, it referred to the letter tav, which means signs. זה מתייחס למילה, לאות תו, שהיא בעצם משמעותה סימן ואות. The sun is exactly 400 times bigger than the moon and 400 times further away. השמש גדולה בדיוק, וזה מדעי, אפשר לבדוק את זה בכל מקום, השמש גדולה בדיוק פי 400 מהירח, והיא מרוחקת מכדור הארץ, far away from the earth, yeah. היא מרוחקת מכדור הארץ, 400 טיים, 400 פי 400 מהמרחק שהירח נמצא בכדור הארץ. 400 times than the distance of the moon from earth, right? Yes. אוקיי, היא במרחק של פי 400 בדיוק מהמרחק של הירח לכדור הארץ. According to history, על פי ההיסטוריה, since America has become a nation in 1776, ארצות הברית הפכה לאומה בשנת 1776. We've only had 8 total solar eclipses across the United States. במאותה שנה, completely across. במאותה שנה, 1776, 1776, היו בסך הכל 8 ליקויים מוחלטים, right? Total. We only have 8 total. היו בסך הכל, מאותה שנה עד עכשיו, היו בסך הכל 8 ליקויים מלאים מאז ועד היום, until today. Right. Here's when they occurred. הנה מתי זה, להלן מתי הדברים קרו. In the 1700s, during the Revolutionary War. בשנות 1700, בזמן מלחמת העצמאות, Independence War. Yes. Then in the 1800s, they occurred during the Civil War. Oh, no, sorry. The first one was the Revolutionary War or Independence. כן, מלחמת העצמאות. But the 1800s is the internal slavery Civil War. כן, ובמלחמת, בשנות 1800, זה קרה בעצם במלחמת האזרחים בארצות הברית. And then the 1900s, they occurred during the Vietnam War. בשנות 1900, זה היה בזמן מלחמת וייטנאם. And now this one coming will signify another war coming to the United States that I believe also will become global. ועכשיו הבא, הליקוי הבא שמתרחש עכשיו בשמונה באפריל השנה, הוא מסמל כנראה מלחמה גדולה מאוד שתהיה בארצות הברית, והוא מאמין גם שהיא תהיה מלחמה גלובלית. היא לא תהיה רק מלחמה שתצטמצם לשטח של ארצות הברית, ותהיה לה, היא תסתרע גם על הגלובוס. The other day, a giant container ship here in the United States crashed a bridge. לפני מספר ימים, קונטיינר. אונייה גדולה התנגשה בגשר בארצות הברית. That happened a few hours. What state it was in? Baltimore, I think, that area. זה היה במרילנד, במדינת מרילנד, בעיר בולטימור. That crash happened only hours after the United States betrayed Israel by allowing the UN security vote to go through by abstaining. הוא אומר שזה קרה, האסון הנורא הזה, וזה באמת אסון נורא, זה ייקח שנים, ייתכן, לפנות את זה משם, בקנה מידה ענק. האסון הזה קרה שעות בלבד אחרי שארצות הברית, לדעתו, בגדה בישראל והחליטה להימנע בהצבעה שהייתה אנטי-ישראלית באום לפי מספר ימים. And the name of that bridge was the Francis Scott Key Bridge who wrote our national anthem, the Star-Spangled Banner. What's his name? Francis? Scott Key. Scott Key. והגשר הזה נקרא על שמו של פרנסיס סקוט קיי,
שכתב את ההמנון הלאומי של ארצות הברית. And so here we see the moment when United States betrays Israel, the bridge of our national anthem goes down, showing America will soon be going down. והוא אומר, זה משפט חריף מאוד, הוא אומר שביום הזה שארצות הברית בוגדת בישראל, זה מה שקורה, היא מוקה בצורה מאוד קשה. And what's the last part of the sentence you said? What? The... That America is going to be going down. This is proof. ואם זה, if it continues this way, you mean, yeah. right? ואם זה הכיוון שארצות הברית הולכת אליו, זה גם מה שיקרה לה, היא תשקע ותיעלם. May you mention what we talked before about the, what happened to Great Britain was a sure. great empire. Yeah, talk, yeah. Spain גם, too. גם לבריטניה וגם ל... כשהייתה עוד בצורה שהיא תמכה בעם היהודי, היא פרחה. וכשהיא החליטה להפנות את הגב לישראל, זה היה סימן של שקיעת האימפריה הבריטית והצמצמה למה שהיא כיום. What I believe is so important, I want to warn Israel what is coming for them. הוא רוצה להזהיר את ישראל ממה שעתיד לקרות להם. Again, according to the, what you see, the signs and the אותות. Yes. שוב, על פי האותות שהוא רואה והוא מוצא באותם ליקויים ועל פי ההתייחשויות והסבירות שלהם שהם קרו בחגים יהודיים בעבר. Now I want to bring up an important verse in Yirmiyahu, Jeremiah 10. אני רוצה להביא פסוק חשוב מאוד מספר ירמיהו בפרק י. It says then there that Israel should not be afraid of the signs in the heavens. הפסוק אומר שישראל, אלה לישראל להיות חרדה מהסימנים, from the signs that they are in the, מהסימנים שבשמיים. Like the pagan Gentiles are, כפי שהעובדי האלילים חרדים. But that doesn't mean you are to disregard the signs. אבל זה לא אומר, אומר הפסטור, שעליכם, שאתם אתם יכולים פשוט להתעלם מהסימנים האלה. Because God created them as signals to warn you. כי אלוהים ברא אותם, את הסימנים האלה, את הליקויים האלה, כסימני אזהרה לבני אדם, ליהודים. So I'll wrap this up with this concept. אני אסכם את הדברים עם המסקנה, עם התפיסה. Over the next 2 years, במשך השנתיים הקרובות, all of the solar and lunar eclipses, כל ליקויי החמה וליקויי הלבנה, happen in the exact order of how Israel marched to war in the Torah. יקרו בדיוק באותו סדר שבו בני ישראל צעדו, march to war, צעדו למלחמה בתורה. היה סדר מסוים שזה דבר מאוד מעניין, על פיו השבטים. איך נעו השבטים למלחמה? אני ראיתי את זה בספר שלו, לא הכרתי את הנושא אישית. Yes, go ahead, Pastor. The solar eclipses represent Rachel and Leah. ליקויי החמה מסמלים את רחל ולאה. Why? I'll tell you why. But okay, and then the lunar eclipses represent Zilpa and Bilha. וליקויי הלבנה מסמלים את זילפה and Bilha. ובילהה. Right. Because of course, Leah and Rachel were more important than Zilpa and Bilha. כמובן, כי לאה ורחל, Rachel and Leah, חשובות יותר מזילפה ובילהה. And this is why, you know, Rachel and Leah always competed. לכן לאה ורחל תמיד היו בתחרות ביניהן. So Leah got to go first on the biblical calendar and Rachel got to go first on the civil calendar. So Leah went first. All of Leah's kids are on the east and okay, the south. Okay, שאומר לאה הוא מתכוון לבני לאה, שבטי ישראל. So they went first, right? They לכן בני לאה תמיד היו הראשונים לצעוד למלחמה. זאת אומרת, הובילו בראש החילות, בתור ראש הגייסיות, ובני רחל
היו אחריהם, right? And Tishri won. She got to be first on the civil calendar. Who is in Tishri on? The sons Rachel. Of Rachel. Yeah, so she got to be go first when it comes to Wait, Rachel was first? Leah's first on the religious calendar. Ah, Bnei Leah. But the other one's on Tishri one. She's first on the civil calendar, so they both get to be first. Okay. So Bnei Leah היו על ה-biblical calendar. The religious calendar. על לוח השנה הדתי. ובני רחל היו ראשונים בלוח השנה. What calendar the other one? It's the same calendar. Just yeah. like Tishri was the beginning of the year, this one was the beginning of the holiday. On the holiday. Okay. שנות ה... Okay. אחד בניסן, ראש השנה לחגים היהודים והשני לשנה. Okay. And see, you have Leah on the east. Leah ממזרח. And Zilpah is the bottom left on the south. וזילפה היא בתחתית מדרום. And then Rachel's on the west. ורחל ממערב. And then you have her two sons, Bilhah, on the north. ושני בניה של בלהה מהצפון. ושוב מדבר כאן, you're talking here about the order of marching to war. הוא מדבר כאן על משהו מאוד ספציפי, וזה צורת התנועה לקרב שמתוארת במקרא. אנחנו לא תמיד מכירים אותה, אני אישית לא כל כך מכיר את זה. צורת תנועת הכוחות למלחמה, והיא מפורטת שם, היא מפורטת במקרא, כאשר בני לאה, מי הם בני לאה ומי בני זלפה ובלהה, איך שמתקדמים, וכתוב שם בצורה מאוד מפורשת, yes, במקרא. So, Nisan 1, solar eclipse Leah. באחד בניסן, באלף בניסן, בליקוי החמה, שזה לאה. And then you have Zilpah with the lunar eclipse during the month of repentance, Elul 15. What's the name of the holiday? Elul 15. It's, middle of the month of repentance. Ken. This is when Moses was up 40 days trying to make atonement. Yes. Okay. The sons of... I missed that. The sons of... Zilpah. Zilpah. ובני לאה באמצע החודש, ב-15 באלול. Yes. And then Rachel is the solar eclipse on Tishri 1. ורחל, שוב בליקוי החמה, באחד בתשרי, באלף בתשרי. She's on the west. והיא במערב. And then to the north is a lunar eclipse on Purim. ובצפון, ליקוי חמה, ליקוי לבנה בפורים. שראינו בטבלה. And that's how they march, Leah, and then Zilpah, and then Rachel, and then Bilhah. וכך הם צעדו, לפי הסדר הזה. The first one, הראשונה, Leah. The first one is Nisan 1. Leah, right? Leah, Nisan 1. Leah, באחד בניסן. The second one. And then you have Zilpah, in the south. ואז זילפה, בדרום. Elul 15. Then followed by Rachel Rachel, on the west. Rachel במערב. Yeah, with a solar, and then over to Bilhah, with a lunar. ואז לבלהה, בליקוי הלבנה. We know that Amalek attacked first in the month of Iyar. אנחנו יודעים שעמלק תקף את ישראל קודם כל בחודש אייר. It was about the end of Iyar. But it happened in the month of Iyar. בסופו של החודש, אבל בחודש אייר. The same month of the Six-Day War. The same month of the War of Independence. באותו חודש בדיוק של מלחמת ששת הימים, באותו זמן בדיוק מלחמת העצמאות. Iyar is a month of war. אייר הוא חודש מלחמה. But then the second time they had the major attack was in the book of Esther, which was in the 12th month. Which is Adar. ואז גם המלחמה הבאה, כפי שכתובה במגילת אסתר, התרחשה בחודש 12 על פי אותו לוח, וזה בחודש אדר. What is the one in the middle is Nisan. מה שנמצא באמצע בין שני החודשים האלה הוא חודש ניסן. And I believe... Is in the middle, exactly? Well, 12 is Adar. Yeah, right. And then Nisan, and then Iyar. Yeah, that's right. So Nisan is the other month that Amalek has not attacked yet. Nisan הוא החודש הנוסף שעמלק לא תקף בו עדיין. In the book of the prophet Daniel,
בספר דניאל he's given a vision after 3 weeks of fasting יש בו תיאור של חזון אחרי 3 שבועות של צום he fasted for 3 weeks during the month of Nisan הוא צם במשך 3 שבועות בחודש ניסן while he was praying finally a messenger from heaven came to him בחזון הזה שליח מהשמיים מהשמיים הגיע אליו giving him a vision of what is going to happen in our time today ונתן לו חזון שמשהו עתיד להתרחש בימינו he said he would have came the first day he started praying but he was fighting against the prince of Persia which is Iran Say this sentence again. He said he fasted and prayed for 3 weeks, but the angel didn't come to him till the 21st day. Okay, הוא הגיע אליו ביום ה-21 אחרי הצום, and told him about the vision, right? Yeah. About a vision that would happen in our day. It was an end time vision. Reta mentioned, right. מסר לו חזון על מה שיקרה בתקופתנו אנו. But he was in the heavenlies fighting against the prince of Persia which is Iran. Who the angel? The angel, the messenger. אותו מלאך, אותו שליח, היה בשמיים ונלחם באותו זמן נגד נסיך של פרס, Persia. But Michael, the prince of Israel, came there to help him. אבל מיכאל, הוא הנסיך של ישראל, באותו חזון של בספר דניאל הצטרף לעזור להם which freed him to leave to go talk to Daniel כשמיכאל עזר יכול אותו מלאך אותו שליח לבוא ולדבר עם דניאל על החזון then he told him a vision of what was going to happen in the אחרון or the end times כן והוא נתן לו את החזון שמה שהולך לקרות באחרית הימים and when did this happen ומתי זה קורה? It was in the month of Nisan. וזה קורה בדיוק בחודש ניסן. That's when the vision took place. זה כאשר בדיוק החזון התרחש. So this is telling us that the war against Iran and Hezbollah will happen in the month of Nisan. וזה מה שאומר על פי הפסטור שהמלחמה נגד איראן ונגד חיזבאללה התרחשו בחודש at the end It could be this month of Nisan. יתחשו בחודש ניסן ויתכן מאוד שזה יהיה בחודש ניסן הזה עכשיו. אבל לא בהכרח, not necessarily this one, well, right? Here's my next sentence. If it doesn't happen this Nisan, אם זה לא יתרחש בניסן הזה כרגע עכשיו, it could very well happen Nisan next year. זה מאוד ודאי, מאוד קרוב לוודאי שיתרחש בניסן הבא, בשנה הבאה בחודש ניסן. But I want to warn Israel to be fully prepared for an attack by Iran and Hezbollah this next month. הוא רוצה להזהיר מאוד את ישראל מתקיפה אפשרית של איראן וחיזבאללה שיתרחשו ממש בחודש הבא, בחודש הזה, this month. Nisan, we're in Adar. But yeah, Nisan starting on April 8th, the eclipse. כן, בעוד מספר ימים, בחודש ניסן, כן. I believe there very well could be and it looks like it's leading that way. והכל נראה, הסימנים מראים, הסימנים הגיאופוליטיים, הצבאיים מראים שזה הולך להתרחש לכיוון הזה. Or next Nisan. או בניסן הבא, אבל it's inevitable, right? It's going to be inevitable and Israel knows the war with אבל המלחמה הזאת עם איראן, היא נראית כבלתי ניתנת למניעה, היא בלתי נמנעת בעצם. וישראל יודעת את זה. And I don't want Israel to be like what happened on October 7th with their pants down. והוא לא רוצה שישראל תהיה במצב נוראי כל כך, מופתעת כל כך כמו שהיה בשבעה באוקטובר 2023. So I am telling you the pattern looks like you're going to have this war, the Psalm 83, Isaiah 17 war could be next month. התבנית הזאת של שמה שעומד להתרחש Isaiah 17 where Damascus is destroyed. על החזון בספר ישעיהו פרק י"ז שעל פיו דמשק תושמד, דמשק will be destroyed. It will never be inhabited. כן, דמשק תושמד
ולעולם לא תהיה מיושבת עוד. וואו, a harsh But in that prophecy. War, Israel is almost destroyed if they look at Isaiah 17. אבל במלחמה הזאת על פי אותה נבואה בספר ישעיהו פסוק פרק י"ז, גם ישראל תיפגע קשות מאוד. And Psalm 83 war. ובתהילים 83, המלחמה בתהילים 83, where the Arab nations that want to attack Israel will be involved. כשמדינות ערב שירצו לתקוף את ישראל יהיו מעורבות. And Amalek is included in that. וגם עמלק נכלל בזה. You want to explain a little bit who is Amalek today? Well, yes. Tell them that Amalek means people who chops off heads and body parts, which is what happened October 7th. Amalek, מתייחס לצירוף האותיות במילה Amalek. יש פה את העין, ויש פה את המם למד את קוף, מם למד וקוף, שזה מלאק, זה בעצם לכרות ראשים, וזה המאפיין, וזה מה שעשה המלאק, וזה גם מה שעשו אנשי החמאס הנוראים האלה, בהשראת ההשפעה האיראנית, מלכו ועשו את הדברים האיומים המזעזעים האלה בישראלים. And Amalek today is represented by Iran, Hezbollah, Hamas. ועמלק היום מיוצגת על ידי איראן, חיזבאללה וחמאס. ISIS. ואפילו דאש. So my heart is just to warn Israel so the people will be armed and ready to fight. מה שרובץ על ליבו זה הצורך האז להזהיר את ישראל, להזהיר את ישראל מהסכנה הגדולה שעורבת לה. והוא שוב חוזר פסטור מרקן ואומר, תסתכל בעצמך, תראו בעצמכם, בכל, כמעט בכל הנבואות כתוב שם כי מצפון תיפתח הרעה. ואתם יודעים איפה איראן נמצאת ביחס לישראל, צפון, וכך גם לבנון, חיזבאללה, וגם אפילו סוריה שנמצאת ממזרח, היא עדיין בצפון מזרח לישראל. כל האזור הצפוני הזה, משם תיפתח הרע על פי נביאי ישראל, והוא רואה את הקשר הישיר בין מה שכתוב בנבואות, ובין מה שעתיד להתרחש על פי המדע ועל פי האסטרונומיה, ועל פי ההסתברות הסטטיסטית של העבר. Thank you very much. Thank you. תודה רבה, פסטור מרק. תודה רבה. אוקיי. Thank you.